היי, אני יוסי מזרחי, ברוכים הבאים לסדנת האמן שלי במכללת בית ים. אהלן, אהלן. ברוך הבא ל-BPM. ארוך הנמצא. תודה. אז ככה, יוסי מזרחי, מפיק, סינגר, סונגרייטר, וכל מיני דברים לאורך הקריירה. כן. הסדנה אנחנו מתמקדים בעיקר בהפקה מוזיקלית. נכון. בין אם במובן האולפני ובין אם במובן של הלייב, אנחנו כבר נדבר על כל זה. Mm-hmm. הייתי שמח שנתחיל ככה איך אתה מגדיר את התפקיד של מפיק מוזיקלי היום, כי זה תפקיד שהוא נורא השתנה לאורך השנים. נכון, אז יפה אמרת. אני חושב שקודם כל, בהגדרה כללית, לא חשוב באיזה תקופה, מפיק מוזיקלי הוא סוג של, נקרא לזה, המבוגר האחראי. הוא צריך, ביחד עם האמן, להשיט את הספינה, ובאיזשהו מקום, תלוי איפה אתה יוצר ובאיזה קונסטלציה, האם זה משהו שהוא עצמאי, האם זה אומן שהוא חתום בחברת תקליטים, יכול להיות שיהיו עוד אנשים בדרך שהמפיק יצטרך להיות אחראי על התקשורת בין כולם. לצורך העניין, אם אנחנו עובדים עם אומן בחברת תקליטים גדולה, ויש לו A&R, או יש לו לצורך העניין מנהל, ויש כל מיני אנשים שהדעה שלהם בסופו של דבר חשובה ליצירה, הרבה פעמים המפיק היא איזושהי דמות מגשרת שגם עוזרת להגיד, אוקיי, אבל האומן רוצה ככה, אבל המנהל שלו אומר ככה, ורוצים שהסינגל הזה יישמע בצורה כזאת. לפעמים, הרבה פעמים יש פה גם דברים שהם מעבר למוזיקה, קצת אולי פוליטיים, נקרא לזה באיזושהי צורה, ובעיקר, יותר מהכל, לשמור את האמן רגוע ונוח, ולספק לו את הסביבה הנוחה בשבילו ליצור. באיזשהו מקום, אני חושב שהאומן מגיע עם השירים שלו, או החומרים שלו, לא חשוב מה זה, והתפקיד הכי חשוב של המפיק זה לעזור לו לבטא את זה ולהוציא את זה לעולם בצורה הטובה ביותר. פשוטו כמשמעו, וזה מתבטא בהמון המון דרכים. זה יכול להיות לייצר לו סביבת עבודה נוחה, זה יכול להיות לעזור לו להביא את הנגנים הנכונים, אולי חלק מהאומנים צריכים עזרה בכתיבת שירים, חלק מהאומנים אוהבים המון סגנונות וצריך להגיד, זה מה שנשמע טוב, זה מה שחשוב, זאת אומרת, אמנים הם אנשים הרבה פעמים ששואבים השראה מהמון מקומות, ויכול להיות להם, בוא נגיד, תהליך חשיבה טיפונת מפוזר, שזה נורא נורא חשוב לו ולעזור לפקס אותם. לגבי הנושא של התפקיד שהשתנה, אני חושב, בלי לעשות הכללות כמובן, כן, כי כל מקרה לגופו, אבל אני חושב שאם אנחנו הולכים 50 שנה אחורה או 60 שנה אחורה, אני חושב שמפיק מוזיקלי היה דבר מאוד מאוד traditional, נקרא לזה. זאת אומרת שבאמת מגיע אומן עם שירים, ויש את המפיק שהוא אחראי לעשות מזה תקליט, או סינגל או לא חשוב מה. אז מביאים מעבד, בוחרים אולפן, מביאים טכנאי, ומייצרים את כל הדבר הזה. היום, כפי שאתם יודעים, הדבר הזה הוא הרבה מהעניין. ואני חושב שזה מאוד שינה את הפוזישן של מפיק. כי היום מפיק מוזיקלי יכול להיות כל דבר מאיזשהו ביטמייקר או סונגרייטר שיודע גם לעבוד על תוכנה. זאת אומרת, אני פגשתי בשנתיים האחרונות מאז שעברתי ל-LA המון אנשים מדהימים, צעירים שבאים ופותחים עכשיו אייבלטון או כל דבר מביאים לך טרק שאתה אומר כאילו, holy fuck, כאילו, וואו, עשיתם את זה פשוט הכל ככה. אז אני חושב שהיום התפקיד מאוד מאוד השתנה, ואתה לא חייב להיות איזושהי דמות עם המון המון ניסיון וידע, אלא אתה צריך לדעת מה האמירה שלך, ובעיקר איך אתה עוזר לאומן שלידך באמת שוב להעביר את היצירה שלו החוצה. ואני חושב שזה דבר מבורך. אני יודע שיש כזה בית הלל ובית שמאי בדבר הזה של הרבה אנשים שמרגישים שאולי כל בן אדם היום נחשב מפיק מוזיקלי ושזה אולי מוזיל את הערך של זה, אבל אני חושב שאם שמים אגו בצד וטייטלים בצד, כל בן אדם שיכול לבוא ולקחת יצירה במקום מופשט ולהפוך אותה למשהו שלם, עשה את העבודה שלו ממש ממש טוב.
ואיך אתה מרגיש שזה בא לידי ביטוי בצורה שבה אתה ניגש לעבודה עם אמן כלשהו? כי הרי כל אמן יש לו לרוב צרכים משלו ודרכי עבודה מסוימות משלו. נכון. אחד הדברים, אני עובד על המון המון ז'אנרים. זאת אומרת, מי שמכיר קצת את הקריירה שלי יודע שהתחלתי בעיקר בתור גיטריסט, ובאמת בארץ ניגנתי עם מגוון מאוד מאוד רחב של אומנים, ממאיר בנאי ועד לדג נחש וכל מה שעובר באמצע, וזה גרם לי, וגם גדלתי בבית שמשלב המון המון, מקשיב להמון סגנונות מוזיקליים. וזה גרם לי באמת לגדול ולאהוב המון דברים, באמת מהיפ-הופ ועד לרוק וג'אז וקלאסי וכו' וכו'. ואחד הדברים שקורים זה שכמו שאמרתי קודם, מגיעים אומנים שכל אחד יש לו צרכים שונים. וזה יכול להתבטא לצורך העניין, האם מגיע אליך אומן מנוסה יותר, בתקליט השלישי שלו שצריך עכשיו, שנורא רוצה לשנות כיוון מוזיקלי. לדוגמה, זה משהו שקרה לי בהפקה של תקליט של נינט, וכל החיות ידעו, תקליט הרביעי שלה, היא סיימה 5 שנים עם רוקפור, על איזה כיוון מאוד מסוים, מאוד מחוספס, מאוד אלטרנטיבי, היא גם בדיוק הייתה אחרי תקליט הראשון שעשתה באנגלית, ורצו לחזור לעברית, והצטבטתי עם עידן רבינוביץ' מהקולקטיב, בזמנו היינו ביחד בלהקה, והיינו ממש צריכים, מה שנקרא to reshuffle the deck, כאילו, sort of, לא להמציא מחדש, אבל נקרא לזה לפתוח avenues מוזיקליים חדשים, שיתנו לנינה השראה לבוא וליצור את הדברים שלה. ובין אם זה הלכנו למקומות שכוללים סימפולים וביטים, תכנותים, דברים שלאו דווקא היו פעם חלק מהמוזיקה של נינה, או שילוב של סגנונות שונים, אני חושב שזה דוגמה מצוינת לדבר כזה. מצד שני, לפעמים מגיע לך אומן בתחילת הדרך, שלא עשה שום דבר לפני, שלא לומר לפעמים לא היה באולפן לפני. וזה קורה כל הזמן, זה לא משנה כמה אתה מתפתח וכמה אתה עובד. לפעמים אני חייב להודות עם יד על הלב שלפעמים זה הרגעים הכי קסומים שיש. שמגיע אליך אומן שכתב שירים ורק מחכה להוציא את זה החוצה. ואם יש לך הרבה מזל וגם נפלת על בן אדם מאוד מאוד מוכשר, זה תהליך שיש בו המון המון השראה. במקרה, מה שנקרא, חינותי מראש, עם סשן שרציתי להראות לכם, של אמנית בשם רומי קובוס, שמוציאה תקליט חודש הבא, סינגר סונגרייטרית מדהימה, ורומי, תכף אני אשמיע לכם שיר, ואז אנחנו נדבר קצת. היא הגיעה אליי ללוס אנג'לס לפני שנה, אני חושב. הגיעה מפה לארץ ורצתה לעשות איפי בחורה. ובואו אני אשים לכם פליי, ואז אנחנו טיפה נדבר על מה קרה שם. Thank you.
זה שיר IMMS של רומי, והסיבה שאני משמיע לכם את זה, זה דיברנו על בעצם איך העבודה משתנה בין אמן לאמן. רומי הגיעה מאוד מאוד צעירה, ולא היה לה ניסיון אולפני או ניסיון של יותר מדי הופעות חיות לפני כן, ואחד הדברים הכי חשובים, אני נורא נורא התחברתי לשירים שלה, זאת אומרת, שמעתי, שלחה לי סקיצות עם גיטרה אקוסטית, וכל מה שחשבתי לעצמי בראש, זה איך אני לא הורס את הדבר הזה. זה היה כל כך יפה וכל כך מינימליסטי, שבאמת יש שירים שאתה שומע אותם, שאתה מקבל אותם, ואתה אומר, אוקיי, מעבר לזה שיש לי מלא רעיונות עכשיו, ללעשות קרוב טופים כזה, או whatever, להקליט, לעבוד עם אפקטים כאלה ואחרים, אני רוצה לוודא הכוונה המקורית של השיר נשארת שם, ובייחוד בדברים כאלה שמאוד מאוד דליקט ועדינים. ורומי הגיע, ואני יכול להגיד, בדיוק נכנסתי לאולפן חדש בלוס אנג'לס, ובניתי סטאפ שלם, שהוא, כל המטרה שלו הייתה לתת לרומי את התחושה שהיא מקליטה עכשיו את התקליט בחדר שינה שלה, איפה שהיא כתבה את השירים. זאת אומרת, אני חושב שהיה לי סטודיו more or less בגודל של החדר הזה, אולי טיפה יותר קטן, ובניתי בו פינה אקוסטית עם כמה כאלה לוחות אקוסטיים שתלויים בזווית מסוימת, והיה לי גובוים כאלה על גלגלים כדי שאנחנו נוכל, הכל קרה בחדר אחד בלי קונטרול, סליחה, בלי זכוכיות, וממש יצרתי איזושהי אופציה שאנחנו, גם אם היא רוצה עכשיו לשבת על הספה ולהקליט השירה שלה, או הגיטרה אקוסטית, היא לא צריכה להרגיש שהיא נכנסת לאולפן עכשיו, ושיש את כל הדבר הגדול הזה שנקרא לבוא ולהקליט, כי היא באמת, אם אני אשמיע לכם עכשיו את הטייקים של הגיטרה האקוסטית שלה, אתם תבינו מיד על מה אני מדבר, וכל הדברים פה, by the way, הם אורגנים לחלוטין, ולא מדי כאילו ערוכים או דברים כאלה, זה די אמיתי. אז בואו נשמע את זה. נגינה כל כך עדינה ואינטימית, שאנחנו ישבנו להקליט במשך, אני חושב, כל השבוע הראשון, כל מה שעשינו, זה הקלטנו אקוסטיות ושירה. עכשיו, כן, בסוף החלפנו את השירה, אבל לי היה חשוב לבוא ולבנות, להבדיל מבדרך כלל איך שאני אבוא ויקליט מוזיקה כזאת שהיא יחסית לייבית, זה אני אבין הגנים, ואנחנו נעשה איזשהו דמו, נקרא לזה, איזשהו שלב פרפרודקשן, שתכף נדבר על זה ועל החשיבות של זה, אבל אני בדרך כלל נלמד את השירים מאיזשהו מבנה בסיסי, ואז נבוא ונקליט רידם סקשן, נקליט בסטופים, ועליו נבנה את העיבוד. פה היה לי כל כך חשוב לשמר את האמת הזאת ואת הרוח הזה בשירים של רומי, שאמרתי, אני רוצה להקליט טייקים אקוסטיות שמבחינתי הם סופיים. זאת אומרת, איך שאני שומע אותם אחרי כל האוטבורד, אחרי פרוססינג, אחרי קומפרשן, אחרי הכל, אני מביא את זה להישמע כמו שזה נשמע, ועל זה אני בונה את הרידם סקשן. מבחינתי, זה, that was my Bible, כאילו, השירה והגיטרה שלה. ובאמת, בילינו שעות על גבי שעות, לפעמים הקלטנו טייקים של, היה לי חשוב לעשות 2-3 אקוסטיות לשיר, כדי לייצר באמת תמונה נורא נורא גדולה של זה. ולפעמים ישבנו 5 שעות להקליט גיטרות אקוסטיות לשיר אחד, בשביל שזה יהיה בדיוק זה, ושלא יהיה לזה סקוויקים, ושלא יהיה לזה שום דבר שכאילו, באמת לבוא ולדייק את הדבר הזה as a focal point of the song. עכשיו, מעבר לזה, גם עוד דבר מאוד מעניין שקרה בפרויקט הזה, זה שבגלל שנכנסתי לאולפן חדש, היה לי את ההזדמנות לבוא ולקבל כל מיני החלטות שמובילות אותי לתוך הפרויקט, כמו מיקרופונים שדאגתי שיבואו ויהיו שם, או ציוד. הלכתי וקניתי סט-טופים, שבי דה ווי, זה לא אומר שכשמגיע אומן אתם צריכים ללכת ולהשתגע, אבל באותה מידה אתם יכולים לבוא ולחפש מחברים את אותם דברים, אבל כאילו היה חשוב לי נגיד להביא קיק דראם מאוד מאוד קטן, 20 אינץ' יחסית ג'אזי עם ביטר מלבד כזה מאוד מאוד רך, כי כל מה שרציתי שהבייס דראם הוא לא, זה לא כמו בתקליט רוק או בתקליט פאנק, לא משנה מה שהוא נותן איזשהו פאנץ' ופולס, רציתי שהוא ירגיש כמו הארטביט. זה היה מה שהוביל אותי, ואם תקשיבו לקיק שמוקלט עם 2 מיקרופונים, שיש RE20 ובחוץ איזשהו large diaphragm, בוא נראה מה יש פה, כתוב לי, אמור להיות לי. יש לנו 57 ו-RE20 על הקיק דראם. אם תשמעו את זה, זה אמנם אחרי פרוסס, אבל זה לא משנה, זה עדיין הכוונה שם.
that's mainly what the kick drum does in this song. כאילו, אנחנו לא מקבלים את הפאנץ' הזה של קיק, אנחנו שומעים פה עם סאב, וזה עם החיצוני, אז יש לו טיפה את הנוק הזה, אבל זה מאוד שונה מ- any kick drum that I did earlier in my life. עכשיו, כל הטופים עצמם, by the way, חשוב לי לציין, עשיתי מחקר ורציתי להביא סאונד שהוא חם ווינטג'י, אבל לא וינטג'י בקטע של עכשיו, שזה מאוד ברור שזה רטרו, אלא פשוט נקרא לזה סאונד טופים צנוע. ואני חושב שאחד הדברים המגניבים שמאוד עזרו לי, זה הלכתי, הקלטתי אוברד בשיטה שנקראת בגלין ג'ונס, שזה אחד מלמעלה ואחד מהצד, ואם תשמעו את האימג' של הקיט בדבר הזה, אתם תראו שזה מרגיש מאוד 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 נטרל, ולא לא בשום שלב משהו שהוא אמור להיות שייני או, או נוצץ או גדול באיזושהי צורה. זה פשוט מביא איזשהו בייסיק פולס שלא לוקח יותר מדי תשומת לב. וזה, בסופו של דבר, מה שאני בא להגיד, זה הכל עם המון המון מחשבה מראש. זאת אומרת, זה הכוונה. הכוונה היא שלייצר לאומן, כמו שהיה חשוב לי שהיא תוכל לשבת ככה על הספה ולנגן גיטרה אקוסטית ולשיר, היה חשוב לי שכשאני בא להקליט את הטופים, אני כבר מגיע עם מחשבה מסוימת על סאונד, עם גישה מסוימת על, אוקיי, אני יודע בוודאות שהסנר הזה שאני, אני ספציפית גם ניגנתי פה את כל הכלים, כי עשינו משהו נורא נורא אינטימי, את רוב הכלים, סליחה לא את כולם, נורא אינטימי, ולא רציתי נגנים חיצוניים, לא רציתי ששום דבר יפריע לה, כי ראיתי כמה היא באה, הטקסטים האלה הם נורא נורא חשופים, היא נורא צעירה, היא הגיעה מאוד כאילו, היא טסה כל הדרך מישראל ללוס אנג'לס לבוא ולהקיד את הדבר הזה, זאת אומרת, היה לי נורא חשוב שהיא תרגיש הכי קרוב ללהיות בחדר שלה. זו תשובה קצת ארוכה לשאלה שלך, אבל תשובה מעולה. אני מקווה שזה נתן איזושהי זווית. תנח לזווית. אז רציתי לשאול, הרבה מפיקים, כמפיקים הם נורא, הם מצד אחד משרתים אמן במובן מסוים, בזה שהם נותנים לו לפרוח עם המוזיקה שלו, שהוא כתב, איבד מה שזה לא יהיה. כן. ובכל זאת, הרבה מפיקים רוצים שיהיה להם איזה מין צבע אישי משלהם. נכון. אז איפה לדעתך מפיק צריך לתת את ה... הטון האישי שבו הוא יכול לבוא לידי ביטוי, ואיך אתה עושה את זה באופן אישי? אוקיי, שאלה מצוינת קודם כל. זה באמת, two schools נקרא לזה. האם אתה הולך למפיק מסוים כי רוצים את הסאונד של דרי, או רוצים את הסאונד של whoever is your choice, או האם יש אמן עכשיו עם סאונד נורא נורא ברור שכאילו כולם יודעים מה הוא עושה. אני חושב שהתשובה היא, קודם כל, כשמפיק ואמן מתחברים, קודם כל זה זוגיות, לחלוטין. אתם נכנסים עכשיו למערכת יחסים, וזה כמו שאתם תצאו לדייט, או לא משנה מה, ואתם יודעים שאתם מסתכלים אחד לשני בעיניים, אחד לשנייה בעיניים, וזה ברור שזה זה. אז אני חושב שכן, לפעמים נדירים המקרים שכאילו אמן ומפיק נכנסים לחדר, ועוברים איזשהו תהליך, ופתאום זה נהיה משהו שזה לא היה קודם, אבל I'm a guy of... first intuition, כאילו, אני חושב שכשזה מתחבר, כולם יודעים את זה, וזה אומר שכשהאומן עכשיו משמיע לך את השיר שלו עם הגיטרה, ואתה מתופף ככה על הרגל שלך, אז אתה מנגן את הביט שהוא יודע שהוא רוצה לשמוע. וגם אם לא, אז אתה אומר, אוקיי, מה, זה נשמע לך טוב, או שאתה מרגיש את זה ככה? או אז האופציה השנייה תרגיש. זאת אומרת, זה אומר שאתם באים מאותו עולם של השפעות. אז זה אני חושב, קודם כל, סוג של דבר שהוא קצת הכרחי. ואז מהנקודה הזאת שהחיבור הוא ברור שזה עובד, הרבה פעמים אתם, לא יודע, בטח כולכם יצא לעשות איזשהו סשן ניסיון עם מישהו, שאומרים, אוקיי, רוצים לעבוד ביחד, בוא נראה איך עובד סשן. ופתאום אתם תביאו איזה ביט שמישהו יראה, תשמע, וואי, אני ממש לא זה, או שהוא יגיד לך, וואו, לא חשבתי על זה, אבל זה נורא נורא מוצא חן בעיניי. אני חושב ש-first and foremost, הדבר הכי חשוב הוא השיר. ואני אהיה שנייה קיצוני ויגיד אפילו במרכאות, לא האמן. האמן כתב שיר, הוא כתב יצירה. מורי ורבי שאני אוהב לצטט, רפי קדישזון, קומפוזר ומנצח מדהים, תמיד דיבר על ה... כאילו, עם כל מה שחשוב לנו הסאונד, וחשוב לנו הוויז'ן שלנו, ואנחנו רוצים לעשות משהו שנקרא, נשמע כמו איטליה בשנות ה-50, שזה אחלה וזה מגניב, בסוף יש פה שיר. והשיר הזה צריך משהו. ואנחנו יודעים, אם אנחנו בטיון ואנחנו בהקשבה, גם אנחנו וגם האמן יודעים משהו.
האמן יגיד, ייכנס אליכם, חלקם לא יודעים, חלקם יותר מרגישים, תשמע, הנה השיר שלי, הייתי בסיטואציות שאמרו לי, הנה השיר, סומך עליך או סומכת עליך, אוהבים מאוד מה שאתה עושה. פשוט תעשה את זה. אבל לפעמים, האמן בא ואומר, תקשיב, שמעתי עכשיו את הארקטיק מנקי, זה האחרון, וזה, בוא, אני רוצה ללכת על זה וזה. לי יש כמה חוקים בסיסיים. א', אני נורא, נורא, נורא משתדל not to recreate something that already happened. זאת אומרת, בתחילת דרכי, הייתי מושפע מהמון דברים, ולפעמים גם לא מתוך מודעות מלאה, בגלל שאתה שומע המון מוזיקה ואתה גם צעיר, אתה, אוקיי, אתה הולך ועושה ביטים מסוימים. היום, אני, זה לא שאני בוחן את עצמי עוצר, אבל אני נורא במודעות על כאילו, אוקיי, משהו מרגיש לי ממש ממש טוב, יש מצב ששמעתי אותו איפשהו, יש מצב שכאילו האפקט הזה, או המהלך הזה, או המעבר טופים הזה, הוא יושב לי בהארד דיסק מאיזשהו תקליט שאני מכיר, אני שואל את עצמי את השאלה הזאת, אבל מכאן אני חושב שאליי ספציפית שמגיעים היום, אני מאמין שמגיעים מסיבה מסוימת של משהו ששמעו ואהבו, אני חושב שכשעבדתי פה בארץ הרבה מזה היה בהשראת דברים שעשיתי עם הקולקטיב, או עם נינה או דברים כאלה, אבל אני חושב שנורא נורא חשוב, to stay true to the song itself, ולוודא שאתה משרת את האמן, שאתה לא מנסה לעשות את התקליט שלך. אם האמן אף על כל מה שאתה עושה ונתן חיית חופשית, שיחקת אותה, בינגו, כאילו נפלת על הדבר הכי טוב. אבל בסופו של דבר, יש משפט שאומר, אתה תלך ותסיים את המאסטרינג שלך, ותפיסו את הוויינלים או whatever it is, והאמן יישאר עם השירים האלה כל החיים שלו. וזה נורא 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 חשוב לתת לזה המון המון כבוד. כמובן, חייב, בלשון החייב, לעמוד מאחורי כל דבר שאנחנו עושים, לא לעשות משהו כדי לרצות, ולפעמים, זה, אני מודה שזה מאוד נדיר, זה קרה לי אולי פעם וחצי בחיים שלי, שאשכרה לחצתי יד למישהו ואמרתי לו, תקשיב, זה לא עובד. כאילו, I love you, אבל זה לא עובד, ואני מאחל לך את כל הצלחה, ואני רוצה לשים לך עכשיו ביטים וריברבים, ואתה רוצה צ'לו ופסנתר. זה לא מתחבר. אבל צריך לדעת את זה, להיות מאוד בטיון על זה, אבל אתה יודע, אם אני צריך לסכם, אז אני אומר, קודם כל, לדעת שהאמן מקבל את מה שיש לו, ואחר כך, באמת, וכמובן תוך כדי שמירה על נאמנות לצבע שלך, אבל לדעת, if it clicks, אז זה אוטומטית מתחבר הדבר הזה, כי אחרת למה באו אליך, ואחרת למה אתה הסכמת לקחת את הפרויקט. נראה לי שזה זה. כן, לגמרי. טוב, המון, אם לא כל המפיקים המודרניים מנהלים את כל העבודה שלהם על מחשב. ודבר שנורא קל ליפול אליו, במיוחד כשאתה מפיק צעיר בתחילת הדרך, זה מוזיקה שאולי קצת חסר לה את תחושת החיות, שפעם כשהיינו מקליטים כל דבר שאנחנו מנגנים, זה היה בשפע. כן. אז מה הדרך שלך ליצור את החיות הזאת בפרויקט לצורך העניין, שאתה עובד? יפה, זו גם שאלה מאוד טובה. אני חושב שהיום אנחנו באמת בעידן מאוד מתוכנת, וזה, לי באופן אישי אני יכול להגיד שעל אף אהבתי להיפ-הופ ולפופ ולז'אנרים שהם פרוגרמד מהבסיס שלהם, לקח זמן to adjust, כאילו, ולהבין שגם היום, כשאתה עושה משהו שהוא אינדי רוק, או שהוא אלטרנטיב, סביר להניח, זה ספציפית משהו די אורגני, טיפה VST instruments, אבל לא יותר מזה, אבל עדיין אתה צריך לתת לזה איזשהו סנס של, נקרא לזה מודרניות. אני נורא נורא אוהב לשלב בין העולמות, לפעמים זה יהיה מעולמות של דווקא סימפולים, לאו דווקא תכנותים, זאת אומרת, A-to-Wets ודברים כאלה, ולפעמים זה יהיה לגמרי שילוב של ביטים עם נגינה חיה. זה משהו שלוקח קצת זמן, אני חושב, to die in, אם אתה רוצה, בוא נגיד ככה, יותר קל לבוא ולהגיד, וגם הרבה פעמים יותר נכון, לבוא ולהגיד, זה מה שאני עושה, זאת אומרת, אני עושה משהו שהוא fully programmed, או אני עושה משהו שהוא fully live, אבל אני חושב שאם יושבים ומשלבים בין השניים, כמעט תמיד, גם בשירים שהם programmed לגמרי,
אין תחליף לאיזשהו, ל-human touch. גם אם אתה תעשה עכשיו ביט-היפ-הופ שהוא לגמרי בנוי על your favorite sample pack, או על באמת על ה-808 שלך, דברים כאלה, בסופו של דבר זה שאתה פתאום מביא איזשהו כלי אורגני לנגן על זה, נגיד אם זה מכיוון אוריינטלי, לבוא ולקחת ביט ולבוא להקליט עליו עוד, או לבוא ולקחת איזושהי גיטרה ואחר כך to manipulate it, שזה גם הרבה דברים, גם הרבה פעמים דבר נורא נורא מעניין, זאת אומרת ללכת לתוך עולם מתוכנת ולהשתמש בסימפולים של דברים חיים. האמת, לא תכננתי לפתוח את זה, אבל אני חושב שיש לי פה דוגמה מעניינת לדבר כזה. אתם כולכם עכשיו הולכים לראות את ה-OCD של התיקיות. God knows where this thing is, רגע. אני חושב שפשוט זו דוגמה מעניינת. זה נראה לי שזה זה. זה איזשהו ביט שעשיתי מזמן, איזה פרודוסר שחיפש ביטים מסוימים, איזה תוכנית טלוויזיה. ודראם רול, יש מתופפים בכיתה. הנה זה קורה, הנה זה קורה. סלחו לנו, יפה. יפה מאוד. בואו נקשיב לזה רגע שנייה, ואז נתקשקש מה שאמרנו. זה יפה. Here, whatever. עכשיו, מה שאולך לקרות עכשיו יהיה מעניין ועליו אנחנו נדבר. אז עבורי, ככה, הביט הזה היה תקופה מאוד ארוכה, פשוט הדבר הזה. זה מה שהיה לי, ממש הייתי צריך לייצר איזה 45-50 שניות בשביל משהו. כשהדבר הזה הפך להיות יצירה מעניינת, שעכשיו אני אומר, וואלה, אולי אני אקליט על זה את הראפר הזה, את הבן הזה, זה דווקא שני דברים. אחד, הסימפול של הטובות פה, כאילו, אם אני מוציא את הדבר הזה, oh no, what have I done? סליחה, אני הולך לפה. זה עדיין ביט מגניב שמזיז אותך, אבל איך להסביר? אין לזה שום תחושת חיות. עכשיו, זה לא שישבתי לנגן שבע טובות ביחד, אבל עצם העובדה שלקחתי סימפול של משהו אורגני ואמיתי, קודם כל נותן איזשהו חום מסוים שלא היה בזה לפני, ואיזשהו, אפילו מבחינה פסיכולוגית, אני חושב שהאוזן שלך אומרת, אוי, אני מכיר את זה סאונד של הורן, זה סאונד של תזמורת, זה אפשר לקשר את זה לג'אז, לקלאסי, לא חשוב מה, אבל זה מביא לזה איזשהו אלמנט מאוד אנושי. עכשיו, מעבר לסימפול הזה של הטובה, שאני חושב שהוא תכלס רוב העניין של הביט הזה מבחינתי, יש את הפארט השני. שהפארט השני, זה, זה ספציפית איזשהו, הרבה פעמים אני עושה כשאני עובד, by the way, זה משהו שנורא כיף לעשות, אני עובד בתוך פרויקטים, לא משנה, של שירים, ולפעמים אתם מכירים את זה שאתם עורכים עכשיו משהו, ואתם על איזה טבע היה, אני שעה, כאילו מנסים to figure out a guitar or something, אז הרבה פעמים אני אומר, אוי, יש פה איזשהו משהו מעניין, ואני עושה bounce, לחתיכה שיכולה להיות של 5 שניות, לא משנה אם זה משפט של בן אדם, או שאני עושה sound, אני מנקה איזה overtone מפלור, תלוי על מה אני עובד. ויש לי תיקייה כזאת שנקראת כאילו מייקרו סמפלס, שזה פשוט דברים שהם הכי מקורים בעולם, כי אני הקלטתי איזשהו סשן, וזה יכול להיות רנדומה. עכשיו, בדרך כלל הסמפלים האלה מעולם לא חוזרים להיות משומשים במצב הטבעי שלהם, אלא I manipulate them. לצורך העניין, הקלטתי איזשהו שיר פולק, וניגנתי על גיטרה כזו גרץ' נפח עם טרמולו, בסאונד קלאסי של נשוויל. ואני עושה, יש לי טייק שהוא כולו וואנים, שעושה דין, דון, דון, דון. אז אני אחר כך
לוקח תו אחד כזה, ואני אשים אותו על סמפלר, ואני אשתמש בדבר הזה בטרק היפ-הופ, שזה דרך מאוד מעניינת לבוא ולהישאר אורגני, ולוודא שאתה כל הזמן במצב נורא נורא מקורי, בטח היום שיש לך, אין מה לעשות, אנחנו בעידן כזה של סמפל פקס מטורפים, של לא נעים להגיד, אבל לפעמים אתה כזה אומר, אוקיי, כאילו, אני כבר שמעתי את הסאונד הזה, זה 7 פעמים, אז אני רוצה לוודא שיש משהו שהוא שלי. אז הדבר הזה, לא לשכוח שכשאנחנו מקליטים דברים ועובדים על דברים, זה סאונדים שלנו, ואם אנחנו דואגים to manipulate them ולשנות את הסדר שלהם ולהזיז אותם, זה דרך נורא מעניינת להיכנס. עכשיו פה, ספציפית, בואו נראה מה יש לנו פה. זה נגיד, אוקיי, בואו נקח את הטאם-טאם הזה שנייה, שהוא מביא אבסולוטלי את כל הגרוב בפארט הזה, ובואו ביחד נגלה, כי לי אין מושג מה זה הדבר הזה, מה הולך שם. בואו נראה מה זה הסמפל הזה. סם טומס, אוקיי, זה בטח מבחור שקוראים לו סם שהקלטנו לו שיר. אוקיי. קול. כנראה שעבדתי בטח, לא יודע, על הטאם-טאם הזה, ואמרתי, וואי, זה טאם-טאם מגניב, ואני בטוח יכול להשתמש בו. אז זה הסימפול המקורי, זה בטח מאיזה חתיכה שמעבר טופים. ואז שרציתי להביא פארט חדש ולהביא לו סווינג, פתאום זה נהיה הפאטרן הזה. כמובן, קצת ריברב, קצת עניינים, אבל אז זה נורא מעניין, ופה נגיד מה זה. אז זה בטח פשוט הוא שר איזה משהו, זה נשמע שיש פה כבר פרוסס על הדבר הזה. זה נראה לי ממש ליטרלי איזשהו מילה שחתכתי מטייק שירה. הוא אומר when I, אם אנחנו סוגרים את זה? When I. אז אוקיי, זה ממש מישהו שפשוט הקלטתי שר ואחר כך הפכתי את זה לסמפל שלצורך היום באותה מידה הייתי יכול לגזור מוויינל. אז דברים מהסוג הזה, מה שנקרא to humanize your beats. זה אז זה לצורך העניין יש לך את הזווית של להביא אלמנט אנושי לתוך ביטים מתוכנתים, או לחלופין, להביא איזשהו משהו אלקטרוני או מתוכנת לתוך דברים מאוד מאוד לייב. אתה מוזמן לשאול אותי עוד שאלה, ואני בינתיים אפתח עוד סשן, שיהיה לנו כבר מוכן לסיבוב הבא. סבא, אולי על הדרך עם הסשן הזה תדגים איך אתה יוצר בצורה אינטואיטיבית, אתה הרי עובד הרבה על מופעי לייב. נכון. ויש איזה מין תהליך של תרגום שהרבה שירים צריכים לעבור מהאולפן ללייב. נכון. אז אחד הדברים שאני בתכלס הכי אוהב לעשות כמפיק, זה, ותמיד, תמיד, תמיד היה לי נורא חשוב. מתחילת הדרך, עוד לפני שעבדתי עם אומנים שבכך היו להם תפקידים, זה נכנסנו לסטודיו, הקלטנו עכשיו, הקלטנו שיר, יש לנו 8 הכפלות של גיטרות, יש לנו סנר, יש לנו טריגר על הסנר, יש לנו קלאפ, יש לנו בס, יש לנו סינט בס, הבאנו איזה חבר לנגן כלי נשיפה, עשינו כאילו, אוקיי, ואז אתה מגיע לתיאטרון תמונה, כאילו, מה עכשיו, איפה כל הדבר הזה? אז, וזה נורא נורא חשוב, to stay true ליצירה, ואני חושב שהדברים האלה היכו בי, בפעמים הראשונות שהגעתי לראות, שהייתי מפיק ממש ממש צעיר בתחילת הדרך, היינו עובדים על התקליט, ואז היו מזמינים אותי למופע השקה כזה, להתארח או לראות, לא משנה מה, עם אנשים שלא הייתי מנגן אתם. עכשיו, אם הייתי בחדר כנגן שהוא חלק מהלהקה, אז מן הסתם הייתי נורא מוודא שמדייק את התפקידים, או לא משנה כל דבר כזה. אבל לפעמים הייתי פשוט מגיע, ועכשיו, לא יודע, יש מופע השקה ב... בוא נלך על משהו פשוט ודווקא יותר קל, כמובן אנשים שיש להם תקציב זה יותר קל להביא ולבוא ולעשות את זה טוב, אבל בוא נגיד חבר'ה שעכשיו עשו את ההשקה שלהם באוזנבר, בתל אביב. וזה שזה באוזנבר זה לא אומר שזה לא צריך להישמע טוב, שיגידו אוי, החדר ככה, אבל זה כאן נכון, יש תנאים קשים, יש מה שנקרא מושג תנאי מגרש, מי שמכיר מכדורגל של שכונות, אבל עדיין, כאילו, אין סיבה שזה לא יישמע טוב. אז הייתי מגיע ועומד, ואני אומר, אני לא מאמין. כאילו, אנחנו ישבנו עכשיו, 4-5 חודשים, שיר-שיר, דייקנו עכשיו אוטומציות של ריברב, ואת הזה ואת הפה ואת השם, ואז כאילו, מה קורה? כאילו, what's going on? אז קודם כל, צריך לזכור כמה דברים. Things are very basic. There is no magic at all. כל מה שיש זה מוזיקליות, ו-common sense, תמיד. אתה מגיע עכשיו לאבד שיר ללייב, אוקיי? אם יש לך שיר עם ים אינפורמציה על המחשב, ואתה בא לנגן אותו עם גיטרה בסטופים, אתה צריך לחשוב טוב טוב מה אתה הולך לעשות.
כי זה או שיש לך לפטופ, ואז תכף נדבר על זה, כשיש לנו לפטופ, מה זה אומר, כמה בנוח כל אחד מרגיש להשתמש איתו. היום זה כבר יותר קומן, פעם היו, זה היה עידן כזה שמחביאים את המחשבים על הבמה, זה כאילו לא קול. היום אתה כזה רואה כל הופעים, כזה שלושה לוגוים של אפל. אז יש לך מי האמן ואיך זה מתורגם, איך זה מדבר את השפה שלו, לצורך העניין, אני עכשיו עובד עם, בארצות הברית, עם אמן שקוראים לו ברנס קורטני, שהוא, כל הסטייל שלו וכל הווייבס שלו, זה מאוד רוק אנד רול, מין זיקה מבחינת הלוק והפרסונה, זה מין זיקה כזאת ל-70s ולרוק של פעם, ומצד שני, כאילו, וואלה, יש בשירים שאנחנו עובדים שלו, יש ביטים ויש אייטים של טראפ, ויש כאילו קלאפים, ויש, אז... והוא מופיע בווניויים של 1,000 ו-2,000 איש, וסאונד סיסטם, וצריך לוודא שהדבר נשמע טוב. הוא לא מהאנשים שבו יגיד, אוי, אני אהיה אורגני, ואם אני לא עושה את זה בלייב, אז זה לא קורה, כי הוא יצטרך להביא שבעה נגנים לבמה בשביל לעשות את זה בלייב. אז באים וחושבים על דרכים אסתטיות לבוא ולפתור את זה. עכשיו, אני אחזור רגע להתחלה ותכף ניגע, כי אני חושב שהנושא של פלייבק ריג באופן כללי, של כן מחשב, לא מחשב, איך מחשב בלייב, הוא ממש נושא בפני עצמו, ו... אני יכול גם להראות פה כמה סשנים וצ'יינים שזה, אבל באופן כללי צריך להבין ככה. לא צריך to take for granted ששיר שעבד באלבום בגרסה מסוימת יעבוד בגרסה הזאת בלייב. אני לא אומר שכל שיר צריך לעבור אדפטציה מטורפת ללייב, אבל אתה צריך לזהות מה עובד ומה לא, וגם להבין מה גודל הלהקה שלך ומה היכולות שלך. זאת אומרת, אם אתה כאמן עכשיו, בוא נגיד שהחברים שלך לא באים לנגן איתך בחינם. בוא נגיד שאתה צריך לשלם כסף לחזרות. ואתה לא יכול להביא עכשיו 5 נגנים. ובדרך כלל שעושים תקליטים, אלא אם הם תקליטים מאוד ספציפיים, שקשורים בלייב, יש הרבה מאוד כלים והרבה מאוד תפקידים שצריך לחפות עליהם. אז הדבר הראשון זה לוודא שהסולם והטמפו הם נכונים ללייב. זה דבר שאני לא יכול לספר לכם בהרבה מאוד מהמקרים, בטח בשירים שהם אפרים, או בטח בשירים שנגיד בתקליט, לחלופין, בין אם זה שיר מאוד מאוד חזק, שכאילו הזמר או הזמרת רוצים שהפזמון כאילו יעוף החוצה, אז שמים את זה בעד שלהם, וכולנו יודעים שבאולפן יש לנו פאנצ'ים, ויש לנו עריכות, ויש לנו אוטוטיון, ויש לנו מלא דברים שעוזרים לנו לפצות על זה, ווואלה, יכול להיות שבלייב הדבר לא יכול לקרות באותה צורה. לא קרה כלום. בוא נוריד חצי טון, בוא נוריד טון, בוא נזיז את זה. לחלופין, בלדה נורא מרגשת שמישהו שר עכשיו עם פסנתר ושירה נורא מקומפרסת וקרובה שהקליטו אותה על איזה נוימן וזה כזה, it's so magical. אתה הולך לבר הקרוב לביתך ושר את זה על 58 ואין בזה שהוא magic, כי זה פשוט לא מתורגם נכון. אז אולי צריך לעלות סולם. לחלופין, לצורך העניין, נושא של arrangement מסוים. באמת, אם יש לנו שיר נורא נורא גדול, יכול להיות שצריך לבוא ולהגיד לגיטריסט שלכם, תשמע, את הגיטרה אחת, יש לנו בסטופים, אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולתת פאץ' שהוא מלא יותר, סאונד שהוא גדול יותר. אולי שירים מסוימים, עדיף לא לבצע אותם בלייב. אם הם לא סינגל או משהו חשוב, אולי עדיף להגיד, אתה יודע מה, זה עד שאין לנו את הסטאפ הנכון, בוא לא נבצע את זה, כי more often than not, הופעות חיות, יכולות להישם, לא לעשות צדק לתקליט. אם התקליט קורה ממש טוב וזה, לפעמים זה גם הפוך לגמרי, לפעמים אתה בא ומנגן ואומר, וואי, אני לא מאמין, הייתי צריך לעשות את זה ככה בתקליט. לפעמים האנרגיה היא דבר שמנצח את המכשולים האלה. זה לגבי זה. לגבי הנושא של טרקים בלייב, לי, אני פיתחתי שני סקולס לדבר הזה. יש היום לכל מתופף, אם יש פה מתופף, הוא בטח יודע את זה, יש SPD, חייב SPD בחיים, אי אפשר בלי SPD, נכון? זה נהיה הסנר החדש, או ההייט החדש. והמכונה הזאת יכולה לעשות המון דברים. אני באופן אישי, בכל הפקה שהיא לא משהו שהוא פופי והבי על טרקס, מעדיף להשתמש בסמפלרים, ולוודא שרק למתופף יש קליק באוזן, וזה משאיר לי המון המון מרחב תמרון. הגישה הזאת התחילה להתפתח לפני המון שנים שהייתי בפסטיבל גלסטנברי באנגליה עם הקולקטיב, וראינו כמעט כל הלהקה ביחד הייתה בהופעה של פורטיסד. וזה שינה בשבילנו את הכל. ראינו להקה של, אני חושב שהם היו 7 או 8 על הבמה, וקודם כל העובדה ש...
כל דבר שאתה שומע, אם אתה רוצה ואם אתה מסתכל, אתה, העין שלך רואה מאיפה הוא יוצא. זה דבר שהוא life changing. כי אתה שומע עכשיו איזשהו משהו שברור לך שזה ביט, או ברור לך שזה סמפל, וזה לא יוצא עכשיו מאיזה גיטרה או מקלידים, אבל ראית מישהו נותן פד. והיו שם, אני חושב, שני סמפלרים על הבמה, אחד אצל המתופף ואחד אצל הסמפלריסט, די-ג'י שלהם. מי שלא מכיר פורטיסד, אגב, זה להקה שהיא ידועה, זה טריפ-הופ מאנגליה, שידוע מאוד בעבודה עם סמפלים ועם ביטים וכו' וכו'. אבל זה להקה אורגנית, שם נגיד לגמרי. בכל אופן, לראות את הדבר הזה, כולנו חזרנו, ובזמנו היינו רצים עם אייבלטון, שבמריצים כל מיני דברים במחשב, אמרנו, רגע, אולי אפשר בלי. ואז ממש התחלנו לחתוך דברים לסמפלרים. וגילינו, קודם כל, החופש הזה נותן לנו מדהים. כי אם עכשיו אנחנו מנגנים ואנחנו רוצים להחליט שהסולו גיטרה בסוף השיר הזה הוא פתוח. הוא לא ספור, אני לא רוצה לדעת שזה 24 תוות, אני רוצה להגיד שאם עכשיו אנחנו עפים ומנגנים, אז זה פתוח. או אם לחלופין אנחנו מנגנים את השיר בהופעה ואנחנו אומרים, נגיד יש שיר חדש שאתה מבצע בהופעה ואתה אומר, בונה, הטמפו הזה, לא, אני רוצה לדחוף קדימה, אני סוגר את הסמפלר, אני פשוט נותן היט, אני סוגר את הביט שיש שם ואני סומך על זה שיש לי להקה מספיק טובה לנגן. סמפלר נותן המון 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 חופש בלייב. מעבר לזה שדברים ספציפיים, זה נורא כיף לראות אנשים מנגנים. לקהל. עכשיו, אם אני אלך, אני אצטרך לפתוח סשן אחר, אבל אם אני אלך שנייה למשהו מהפרויקט שלי, האחרון שהוצאתי, הוצאתי עכשיו תקליט שהוא סימפלתי המון דברים מקסטות, מאוסף קסטות של סבא שלי, ומזה נולד הפרויקט, אז גם, שוב, המון עבודה עם סימפולים וביטים. כשעמדתי להקה בלייב, הייתי צריך לבוא ולהחליט, אוקיי, איך אני עושה את זה ושומר על האורגנות, כי אני מאוד אוהב נגינה לייב, ואני גם מאוד אוהב את הביטים שאני מתכנת, אז כמובן שאני צריך את שניהם. אז לצורך העניין, בשיר הזה, זה איזשהו סשן סטמים שהכנתי לדבר הזה, זה שיר שנשמע ככה. אוקיי. אז כולם שמעו שפה עכשיו נכנס ביט-טופים, אוקיי? אז לצורך העניין, בעולם של הלייב, שוב, בשביל לא להיות מוגבל, בשביל להיות יכול לזוז, הדבר, הביט הזה, שהוא סופר פשוט, whatever, זה ממש, יש להם תופף על הפד, סמפל אחד של הקיק גזור, סמפל אחד של הסנר גזור, עם הלר, עם הפרוסס, עם הכל, והוא פשוט מנגן את זה כסמפל. כשהטופים נכנסים, יש לו סיקוונס שהוא מכניס את הדבר הזה, שזה רץ, יחד עם הפרקשנס האלה, ואז הוא חופשי לבוא ולתופף בלייב את הדבר, הנה הטופים פה סגורים בגלל שזה כזה של זה, אבל לא משנה, יש שם תפקיד בייסד און סנר הייט שהולך פום, פופה, והוא מנגן את זה על הביט. ואז, לצורך העניין, גם אם מישהו עכשיו קרא, פספס, קיו, לא יודע מה, אני לא טייד אפ לכאילו, אוה מיי גאד, נדפק לי כל השיר, כי אני רץ עכשיו עם אייבלטון פרום פוינט A טו פוינט B, ואם מישהו טעה, אני צריך להלביש את עצמי על המחשב. אלא, קודם כל, במקרה הכי גרוע, יכול לחבות את הסיקוונס, והדבר השני, הוא יכול להכניס אותו טבע אחרי, כי אני עושה איזשהו סיקוונס שהוא ספור, ויש לנו את ה, נקרא לזה את הקודים שלנו לכאילו, מתי להכניס, מתי להוציא, ואיך הסמפלר עצמו גם מתוכנת, זה מכשיר עם המון המון אופציות, שאתה יכול לתת מכה שמכניסה ומוציאה, או להכניס דברים ללופ וכו' וכו'. לא לחפור יותר מדי בעולם הסמפלר, כי זה גם באמת נישה שאני לא יודע כמה היא מדברת לכולם, אבל the point is, אם אתה יכול לא להיות מוגבל לטרק שרץ מההתחלה עד הסוף, אני חושב שזה דבר נפלא, כן, זה מצריך יותר לשבת, זה מצריך יותר סבלנות. כמובן שאם עכשיו זה פרויקט של פופ, it mostly beats, אז אני פותח סשן אייבלטון, אני שם את הסטמים, אנחנו לוחצים פליי וכולם מגיעים לתוך זה, וזה כמובן הדרך הטרדישנל ויותר פשוטה. דבר אחרון שאני אגיד בנושא של לייב, שהוא מאוד מאוד חשוב. אם כבר הלכתם והשתמשתם בסטמים, הבאתם דברים מהתקליט, בין אם זה סמפלים, ובין אם זה סיקוונסים ארוכים, צאו מנקודת הנחה, שאיך שהדבר הזה מצלצל בתקליט, אין לו קשר לאיך שזה אמור לשמה בלייב.
מינינג. אני זוכר שראיתי לפני שנה בערך את קנדריק למר בסטייפל סנטר בלוס אנג'לס. וזה בדיוק היה הסוף של הטור של דם, של התקליט האחרון, לא יודע אם מכיר, אוהב או מחובר, תקליט של המבל, והקלטתי את התקליט נורא נורא טוב, שמעתי אותו 3 חודשים באוטו בריפיט, והייתי פול בעניין של זה, והגעתי לווניו, וראיתי את ההופעה, ואמרתי, וואו, איזה מדהים, הם גורמים לי להרגיש כאילו אני מקשיב לתקליט, באצטדיון, אבל ברור לי שמה שאני שומע, אני הכרתי תקליט ברמה של כאילו, אני יודע איזה פריקוונסיז מזיז לי הקיק והסנייר, כי פשוט שמעתי את זה נורא נורא, המון המון פעמים. וקלטתי, ישבתי ואמרתי כאילו, אומייגאד, הדבר הזה עובר כל כך הרבה פרוסס וכל כך הרבה שינוי, ובייחוד הופעה כמו קנדריק, זו הופעה שהיא יושבת 90% על טרק. גיא, יש לו 3 נגנים מאחורי הבמה, אבל אתה שומע את הטרק, כי אין מה לעשות, זה היפ-הופ וזה, that's the base of it. וזה החזיר אותי, אני עושה המון המון ניהול מוזיקלי של מופעים חיים בלוס אנג'לס, ופתאום חזרתי לכל האמנים שאני הבאת בלוס אנג'לס, רוב ההפקות יושבות קודם כל על אייבלטון, ואחר כך ממשיכים צפון על הלהקה, בגלל שהרבה מזה זה פופ ו-R&B ודברים כאלה. ופשוט התחלתי למקסס את הדברים ללייב. זאת אומרת, בין אם זה פרויקטים שלי, סטמים של מגיעים מסשנים ממיקסים שלי, או בין אם זה, לפעמים אני מקבל אומנים שכבר עשו תקליט, ואני מקבל דרופבוקס עם הערוצים, ואני צריך עכשיו להכין את הסשן ללייב. וקודם כל להבין שאתה מופיע בקלאבים, ובין אם זה מהצד החיובי של, יש לך סאבים ענקיים, יש לך PA מאוד מאוד גדול, אתה יכול לתת בוסטים של 40 ו-50 ו-60 הרץ, במקומות שבתקליט זה יעשות עם אחד כל המיקס. יש לך, אני עובד הרבה פעמים בגרופים, זאת אומרת, אני מוציא לסאונדמן טופים בנפרד, סינטבאס בנפרד, קלידים בנפרד, לא משנה מה, יש לך יותר הדרום, אתה יכול to really perfect, אתה לא, זאת אומרת, אתה כמובן צריך שכל הדבר יעבוד כמיקס של מאסטרבאס, אבל אתה יכול יותר להיכנס לדיטייל עם כל כלי קטן, ולהגיד, אולי פה אני יכול להאריך טיפה את הריברבים על התכנותים של, של הסמפלים שלי, של הקלידים שלי, אולי אני יכול להדגיש את ה... את ה-60 או את ה-40 או את ה-50 ב-808, שזה ממש ידק את זה, כי ה-PA יכול להכיל את זה. או לחלופין, אתה יכול להכין ורז'ן, אם אתה יודע שהאומן שלך מופיע בקלאבים קטנים יחסית, אתה אומר, רגע, איך אני גורם לכל האינפורמציה הזאת להיות מתורגמת ב-PA נורא נורא קטן ובמקום דחוס? יכול להיות שזה לא יכול להיות כזה מרשים, אז אני מוריד דברים, אני מוריד לירים וכו' וכו', וזה באמת יותר לנישות של דברים שהם כבדים במה שיוצא מהמחשב. אבל the bottom line is, תחשבו על למקסס ללייב, תחשבו על limiting ללייב, תחשבו על דברים שהם, שהם יהיו מתורגמים אחרת מאיך שזה יוצא מאייפון או מאוטו או ממה שעושה לכם את זה. By the way, אם יש איזה שהם שאלות ספציפיות בנושא הזה, נכון שזמן לשאלות, אבל תרגישו חופשי לגעת בזה. כן. מעניין אותי בהקשר הזה, כמה ורסיות בממוצע יש לך ל... מיקס. יפה. מיקס, קודם כל, יש שני סקולס. בזמן שאני מדבר איתך, אני בנונשלנטיות מטורפת, תפתח סשן. יש כל מיני סקולס שאני נמצא בהם כשאני עובד על, על מיקסים, וזה גם מאוד מאוד תלוי האם אני מגיע כמיקסר, או האם אני מפיק שממקסס לעצמו, או האם אני מפיק ששולח למיקס. אין לי דרך אחת שאני עובד בה, זה באמת נורא נורא תלוי בפרויקט. סיפרתי לך, זה לא זה, סיפרתי לך, לא כזה, לא משלנתי. סיפרתי לך ש... זה היה אמור להיות זה, אבל למה זה לא זה? בוא נראה. סיפרתי לך קודם שדיברנו על הגג, שברוב המקרים... אני התחלתי למקסס את הדברים שלי מתוך, נקרא לזה, בעיות תקציב בהתחלה. שהייתי שוב בתחילת דרכי, וכאילו היו פרויקטים שכאילו, וואלה, ואין תקציב, ואין כסף, ואין פה, ואין שם. אוקיי, אז יאללה, בסדר, אני אתחיל למקסס. ובהתחלה המיקסים שלי היו ממש לא טובים, באופן מפתיע. אבל עם הזמן למדתי כמובן את הקראפט, ועשיתי איזשהו full circle שכאילו, דרך זה שלימדתי את עצמי למקסס, בגלל שאני non-educated, לא באמת הייתי במיוזיק סקול, ובטח לא במקום טכני, אני גדלתי פשוט באולפנים, וראיתי אנשים עובדים, וכל הזמן שאלתי שאלות, ש-by the way, כאילו, באמת, תשאלו שאלות,
תמיד, כל הזמן, את כל מי שעובד איתכם, הדבר הכי מלמד, הדבר הכי מדהים, תמיד, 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 זה להיות בסיטואציה עם אנשים שעושים את מה שאתה עושה, מבחינת profession, בין אם זה producers או writers וזה, אבל הם עושים את זה אחרת, כי כל אחד מאיתנו שומע דברים אחרת, מישהו שאתה אומר לו עכשיו, אני רוצה סנר שמן, לי זה אומר משהו אחד, לא זה אומר משהו אחר. אז באמת, לא חשוב, אני ראיתי אנשים ומזה התפתחתי. כשסיימתי, תהליך שבו I graduated myself, נקרא לזה איזה מיקסר, אחד הדברים שקרו לי זה שהרגשתי שהפכתי להיות מפיק יותר טוב, בעצם, וזה נתן לי הרבה יותר חופש ויכולת לבוא ולשלוח דברים למיקסרים חיצוניים, בידיעה מאוד מאוד ברורה של מה אני רוצה ואיך אני רוצה שזה יישמע, ויותר במקום של הבאתי את השיר עד כה, ובמידה וכמובן שולח החוצה, הבאתי את השיר עד לפה, וזה נורא נורא ברור, אתה לא יכול להתבלבל מה הסטייל, זה לא שאני שולח לך ערוצים שאני אומר לך, אוקיי, ועכשיו תגיד לי מה אתה רוצה, הרף שלי הוא ממש מדויק למה שאני רוצה לשמוע, now make it better. והיו הרבה מקרים בעבר, שעבדתי עם אומן ועשיתי את המיקס שלי, ושלחו למיקס חיצוני, ולפעמים חזרנו, ואמרנו, אתה יודע מה, עזוב, זה הרגיש יותר טוב אצלך, בוא תסיים את מה שתקח את זה לנקסט לבל, וכולי וכולי, זה באמת כל מקרה לגופו. אני יכול להשמיע לכם דוגמה, שיר שעומד לצאת ממש בקרוב של נינט חדש, זה קאבר שעשינו, לשיר וודסטוק של ג'וני מיטשל, שאני משמיע לכם את הרף שלי לצורך העניין. אוקיי, אז זה השיר וודסטוק, כמובן, הלכנו פה על משהו שהוא מאוד רוק אנד רול וינטג' כזה סטייל והומאז' ל-60s וכו' וכו', עם טאץ' מודרני נקרא לזה בשר. וכפי שאתם רואים, זה משהו שיש לי בדרך כלל בסוף כל שיר שאני עובד עליו, יש לי מיקס קמפריסן סשן, שזה הרבה פעמים מיועד יותר למאסטרינג אם אני ממקסס, אבל אם יש לי מיקסר חיצוני, אז זה יהיה כזה. ואני שנייה, אני אצמצם לכם פה את הזה שתוכלו לראות. אוקיי? אז אתם רואים כאן את כל הגרסאות לצורך העניין שאני עובד עליהן, ובפרוטוס יש פונקציה כזאת, אני בטוח שגם בתוכנות אחרות, יש לך אופציה להעביר את הסולו מוד שלך מלאץ', שזה מוסיף לך ששני דברים קורים בסולו, ל-XOR מה שנקרא. שזה מבטל את הסולו הקודם, זאת אומרת כמו בקונסולה בצורה קלאסית. אז אם אתם תקשיבו עכשיו, אנחנו נלך מהרף, בואו ניקח נגיד את הפזמון, כי זה מקום טוב לראות את העבודה שנעשתה על השיר. אני אקפיץ לכם מהרף למיקס, back and forth ועד למאסטר, ואתם תראו קצת מה קרה בדרך. סליחה, זה לא המקום. זה הרף שלנו, והנה המיקס. שמעו את הקיק ואת הסנר הרבה יותר נוכחים. ועכשיו, הרבה יותר קלריטי, הגיטרה הרזה, הקיק והסנר מקבלים סנטר. יש המון ספייס ברגעים האלה. והמאסטר, שזה המיקס, אתם רואים שהוא מרגיש טיפה קטן יותר, והמאסטר יש לו טיפה יותר בגלל הלימיטינג, את
מעבר זה שהוא טיפה חזק יותר, הוא גם it's more together, I guess. עכשיו, אחד הדברים בנושא של מיקסים, הרף הזה הרי בסופו של דבר, שמים לב שהכוונה היא מאוד ברורה, זה לא שבין הרף למיקס זה נשמע עולם אחר כאילו. זה אותה כוונה, זה רוק אנד רול, זה נותן בראש. זה פשוט מקבל את הסייז של זה. ואחד הדברים שאנחנו עבדנו עליהם, שלחתי לו את המיקס הזה, ובאמת הרבה זמן לא מיקססתי בחוץ, בתכלס, ושלחתי לו את המיקס הזה, כי זה טכנאי שמאוד מאוד אהבתי, שעבד ספציפית על תקליט של פורטוגל דה מן, שרצינו להיות, ששבנו השראה מסאונד שהיה שם, ובאמת, כאילו, הוא ישר אמר לי, תשמע, בוא נה, וייב שם לגמרי, כאילו, אני לא כזה גם, עוד פעם, כמו שאמרתי לכם, על אומן ששולח לכם סקיצה, שאתה אומר, וואי, אני, I don't want to fuck it up, כאילו, עכשיו, הוא מיקסר מדהים, כאילו, עובד עם מני מרקווין, וכאילו, ממש טכנאים ענקים, ובאולפן שלו, והוא אמר לי, אני רק הולך to clean it up, לדחוף את השירה קדימה, קיק וסנר, ונגיד, אחד הדברים שהתעכבנו עליהם מלא, הנה, זה כל המיקסים שלא השתמשנו בהם, אבל אם אתם תשמעו משהו מעניין על הקיק והסנר, אחרי שהמיקס ממש עמד ועשינו אוטומציות ודבר, חפרנו קצת בזה של הגיקי, מה שנקרא, אמרתי לו, תשמע, בוא ננסה להביא איזשהו טריגר לקיק והסנר, כי אני אוהב את זה שזה כזה מלוכלך ופרוע נקרא לזה, אבל אני רוצה את הסולידיטי. וניסינו כל מיני דברים, אני לא צריך להתעכב על זה, בעיקרון ניסינו כל מיני דברים, ובהתחלה הטריגרים הפכו את זה לנורא נורא מכונתי, ונורא כזה רוק in the box, ובסוף, הגענו, ועדיין, אבל היציבות עשתה משהו טוב, ובסוף הגענו למצב ש... לקחנו את הטריגרים האלה וביקשתי ממנו להעביר אותם דרך כל מיני פדלים, שגיד סנזמפים וכל מיני דברים כאלה, בשביל, שוב, לקחת את מה שהטריגר אמור לעשות לבסטופים, ולקחת את מה שהטריגר אמור לעשות לתופים, לקיק ולסנר, אבל לתת לזה סטייל שלנו. עוד פעם בחזרה לשמור על מקוריות ולשמור על צבע שהוא שלך. זאת אומרת, לא רק ללכת על סמפלים שמייצרים לך את הדבר הישר הזה, אלא לחמם אותם ולתת להם אופי. אז אתה גם מרוויח את היציבות, אבל אתה גם מביא איזשהו additional character. מעולה. אני אור, מפיק מוזיקלי. יש לי שאלה לגבי עניין השיווק של האולפן. אוקיי. מניסיונך, טיפים... כרגע אני עובד עם ארבעה אומנים לצורך העניין. כן. ותמיד יש לי את הפחד של היום של אחרי ארבעתם. אוקיי. שתמיד, אתה יודע, לשמור על הקצב הזה ויותר. תשמע, אני חושב שהיום מיותר לציין שסושיאל מדיה זה חלק מאוד מאוד גדול ממה שקורה. ראיתי פעם פוסט של כותבת שירים מאוד מצליחה מלוס אנג'לס שכתבה שאתה צריך לזכור שכשאתה עושה פוסטים, אתה לא עושה אותם לחברים שלך, אתה עושה אותם למעריצים שלך או לקליינטים הפוטנציאליים שלך. הרבה פעמים אני חושב שיש תפיסה, בייחוד במעגלים אולי יש טיפונת יותר ציניים או שפטניים נקרא לזה, של כאילו לא להיות overhyped, לא להתלהב לו זה. בסופו של דבר, היום אני חושב שבוא נדבר שנייה אפילו בפרט על אינסטגרם, אני חושב שזה... כלי ששומר את הקהל הפוטנציאלי שלך מעודכן במה שקורה. ואם אתה, כמו שאתה אומר, אתה מפיק ואתה עובד עם ארבעה אומנים, obviously, אתה עובד עם ארבעה אומנים מסיבה מסוימת, אם לא היית טוב במה שאתה עושה, היית עובד עם אחד. אבל, אז יש את הדבר של לשמור את האנשים מעודכן במה שאתה עושה, זה לא חייב להיות כאילו בקטע עכשיו סלזמני קשה, אבל אני בסטודיו, אני עושה ככה, אני עושה ככה. אז זה, שאנשים ידעו מה אתה עושה. וגם, אני התחלתי לעבוד בעידן שלא היה את כל הדבר הזה, וזה היה פלא אוזן, פשוט עשית משהו טוב, ומישהו סיפר וזה, אבל מה שכן אני יכול להגיד לך, זה לאו דווקא שיווק, אבל זה משהו שאני מאוד מאמין בו. כל עוד זה מתאפשר, אני לא יודע כמה זמן אתה מפיק וכמה זמן אתה עובד, וכמה מזה לפעמים יש שאלה של פרנסה מול, כאילו, האם אתה חייב לעשות כל פרויקט שמגיע או לא, אבל אני באמת מאמין שכל עוד אתה יכול בהתחלה לעשות כמה שיותר פרויקטים, גם אם זה not necessarily your cup of tea, כאילו להפך, למצוא את הדרך לעזור לאומן, להגיע למקום שגם אתה אוהב את מה שאתה שומע, למרות שהגיע לך מישהו עכשיו עם שיר שאתה אומר, I don't know, אבל אם אתה רואה, אתה חייב לראות איזשהו אורבק, זה לא יכול להיות משהו שהוא train wreck מוחלט וכאילו אתה מנסה שהוא יעבוד, אבל אם אתה רואה איזשהו משהו שיכול לעזור לך, בתור התחלה,
בשביל לייצר עוד עבודה, צריך לעבוד. ולפעמים לא עובדים רק על דברים שלא אוהבים. מגיע שלב בחיים שאתה אומר, אוקיי, אני את זה ואת זה וזה לא עושה, וזה בסדר. אבל אני חושב שזה, בייחוד בעיר כמו תל אביב, שהיא עיר קטנה וכולם מדברים עם כולם, אז אני חושב שפה לאוזן זה הכי טוב, ולכן רצוי לעשות כמה שיותר, ולפעמים גם רצוי ליזום. אני בתחילת דרכי, אני חושב שאת הבית ספר שלי להפקה מוזיקלית, בגיל 18, לפני שעזבתי, נסעתי לארצות הברית ולאנגליה לשנה, לחצי לימודים בקטנה וחצי תקופה עם הקולקטיב שכתבנו תקליט. אני הלכתי לכל הזמרים, נגנים שעבדתי איתם באותה תקופה, שהיו חבר'ה צעירים ולא, שלא הוציאו שום דבר, ואמרתי להם, בואו, אני אפיק לכם את המוזיקה בחינם, רק בואו ניכנס לאולפן. והיינו מביאים שני אומנים, היינו לוקחים את ברדו ברמת גן, ליום, ועובדים משמונה בבוקר עד שמונה בבוקר, 24 שעות, והיה טכנאי אחד שהסכים לעשות זה איתנו, והיינו מביאים ומקליטים, נראה לי ברמת ה-20-23 שירים ביום. יש לי עד היום את הסשנים האלה, הם צלצלים מעולה, אבל היינו כל כך בגניבה של ליצור, שזה גם היה המיוזיק סקול הכי טוב שהיה. כאילו ככה למדתי לעבוד על פרו-טולס, ככה למדתי מה זה אאוטבורד, ככה זה. וזה גם גלגל את עצמו, כי קודם כל יש לך, נהיה לך, לפעמים אתה עושה דברים בשביל תיק עבודות, שתוכל לשלוח למישהו לשמוע מה עשית, אבל הרבה פעמים אני חושב שגם ליזום, זה דבר נורא נורא חשוב. תודה. היה שיר לפני, לא זוכר מתי זה יצא, לפני איזה שנה ומשהו נראה לי, שיר שכתבו ביחד דודו טסה ונינט, והם כתבו אותו שנים לפני שהוא הגיע למצב שמפיקים אותו, גיבור, נכון. שיש נקרא גיבור, וזה כזה נכתב, הם עשו איזה סשן, איזה דמו, וזה לא יודע מה, באיזשהו שלב כזה, שנתיים אחרי פתאום התחיל, אוקיי, רוצים להוציא את השיר, סבבה. והיה את ה-so-called סקיסה הזאת, איזשהו רף שהם עשו לזה. ואז אני חושב שאחד הדברים, דודו כמובן, משכמו ומעלה, לא צריך להגיד, מדהים, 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 אבל לנינה היה חשוב, בגלל שזה שיר שלה שיוצא תחתיו, ולא, זה לא היה דואט או משהו כזה, הוא וניר מיימון בעצם, הוא הלחין, היא כתבה את הטקסט, הוא הלחין, והוא ומיימון היו מפיקים מוזיקליים של השיר. ונינה רצתה שזה לא יהיה משהו שנשמע כמו שיר של דודו טסה, אלא שיהיה לזה איזשהו צבע של נינה בתוך זה. זה גם היה אחרי הרבה זמן יוציאה, שיר בעברית אחרי תקופה מאוד ארוכה שחומרים באנגלית, ונורא היה חשוב לה ההמשכיות מהמקום הארטיסטי. אז מה שקרה זה שאני, קראו לי לפרויקט בתור חצי מיקסר, חצי אדישנל פרודוסר נקרא לזה, כי השיר היה מופק ותכף אתם תקשיבו, אבל היה איזה עניין של כאילו, אוקיי, מה זה הדבר הזה שנקרא הצבע של נינט, ואיך אני מביא את זה למשהו שהוא כבר די קיים ועובד מעולה. אז בוא נשמע רגע דווקא את הרף שלהם, לפני שנשמע את הדבר הסופי, מה אני קיבלתי לעבוד עליו. אני נשענת עליך כשאצלי כבר אין מקום אתה מכיל וחולץ את נעליי נעליי הקטנות מהיום הזה שעבר אני נשענת עליך כשאין לי כוח לדבר אתה מכיל ומחבר לי את הלב חתיכה אוקיי, נעצור פה. אתם בטח שיכולים לשמוע שיש אווירה של משהו שהוא קצת חלול. זאת אומרת שזה מרגיש unfinished. עכשיו, בוא נגיד ככה, זה לא שאני חושב שניר ודודו היו מוצאים את השיר במצב הזה, אבל השיר נשלח אליי למיקס טוב, תעשה מה שאתה רוצה וכאילו זה. אז בוא נתעסק בכניסה הזאת של התופים בבית השני. קודם כל, הצ'אלנג' פה הוא היה דבר ראשון, באמת איך אתה משפר את הדבר הזה משני אנשים שאני גם מאוד מאוד מעריך אומנותית וחולה על המוזיקה שהם עושים, וגם איך אתה ספציפית באמת מוצא את הדבר הזה שנקרא הצבע של נינט לצורך העניין ומוסיף את זה לדבר הזה. אז בוא נשמע רגע מההתחלה ואז נדבר ספציפית על הבית השני הזה. אז אנחנו עכשיו מקשיבים למיקס. אני נשענת
עליך כשאצלי כבר אין מקום אתה מכיל וחולץ את נעליי נעליי הקטנות מהיום הזה שעבר אני נשענת עליך כשאין לי כוח לדבר אוקיי, עכשיו אם אני סוגר את הערוצים שלי פה זה שהתופי, אתם שומעים מיקס, אז יש את הפרוסס על הערוצים שלהם כמובן. כולל מסטרים? לא, זה לא כולל מסטרים, זה לפני. אבל, כאילו בטח שזה לימיטר שלי לעשות את זה חזק, אבל זה לפני מסטר. אבל בכל אופן, הנה הערוצים שלי של הבית השני, שנקרא להם הערוצים שמביאים את הווייב הזה, את האטמוספיר, את כל האמביאנס שמאחורה. שוב, דברים מאוד קטנים ומינורים, אבל... חתיכה, חתיכה. אני סוגר את זה, והדארקנס הזה, האמביאנס הזה, הדבר הזה שהוא טיפה יש לו קרקטר, ששוב באמת מאוד מאפיין את המוזיקה של נינה, בין אם זה הגיטרות, טרמולו ריבר בשדוויות האלה, או הטיפון את הפרקשן, האובר פרוססט הזה, זה דבר כזה, וגם כמובן, בתוך הפתיחה, במקום משהו שהוא כזה סינטי ושירה מאוד, נקרא לזה שוב, מאוד נקי, מאוד סטריט פורוורד, יש את העולם הזה. כל מיני נויזים מיוחדים, דברים שטיפונת, שוב, זה היה, המטרה היה לעשות כמה שפחות, כי נורא אהבתי את היצירה הקיימת, אבל עדיין לדעת שאנחנו טיפה מזיזים את זה. בין אם זה קישוטים הרמונים או כל מיני סאונד אפקטס או כל מיני דברים מוזרים שהגיעו בהשראת תקופה שעבדנו על, עשינו עיבוד מחודש לים של מאוד והיה שם ממש מצאנו בנקים של סאונדים שנורא אהבנו. אז הנה שוב, זה המקור. נשענת עליך גם, by the way, בחירה של איפה למקם את הסינטי, את הסינטי מול השירה, במקום שעומד בחוץ, זה שירה פה, סינטי פה, קצת עוזר ל-3D, והנה אני מחזיר את הדבר הזה. נשענת עליך כשאצלי כבר אין מקום כאילו הדבר, מבחינתי, הבליפ הזה של הסאונד, זה משהו שכאילו נותן לך טקסטר של אוקיי, יש פה מישהו שמגיע מעולם שהוא טיפה יותר אלטרנטיב. מה זה טיפה... בעצם? מה זה? שאלה מעולה, אין לי מושג. בואו נראה. מה זה הדבר הזה? Crystal Effect Dark Reverse. כולכם מכירים את כל השירים יפים? את כל השמות האלה של הסמפלים. אז זה, הנה, יש פה טומס. זה נראה לי, אפרופו גם משהו שכמו שאמרתי לכם קודם, לפי השם אני רואה, זה בטח משהו מאיזה שיר אחר, שחטף סיבוב של פרוסס, ויש איזה ריברס מתחת לזה. וכמובן הרבה, אני נורא נורא אוהב אפקטורה ופרוסס, אז אני חושב שיש לנו פה, הנה יש לנו פה איזשהו אפקט טרק. זה בטח זה, יש פה כל מיני דברים, מלא דיליים, קריסטלייזר, מי שמכיר. זה טול פשוט מדהים לבוא ומהר to process דברים ולהביא להם המון וייב. בכלל, לאורך השיר, זה לא דברים שמורגשים נורא בפורפרונט, אבל יש כל מיני דברים, כל מיני דברים כאלה. כל הרעשים הקטנים האלה זה משהו שאתה לא באמת מרגיש אותו, אתה לא שומע אותו, אבל הוא מביא לשיר איזושהי אווירה כללית נורא נורא מיוחדת עבורי. כן. אבל אפילו הקיק האלקטרוני שמגיע על הסט, אפרופו לשלב בין לייב לתכנות שדיברנו קודם, ושזה מגיע עם הטופים שעשינו להם, שטופים פה גם היו תהליך מאוד מעניין לעבוד עליהם. כולם מרגישים שיש מין, גם יש את ההארטביטס האלה שמגיעים, וגם יש את הדברים הסורטים האלה שהם יותר באזור הקלפי, הפרקה השני.
תרים, יש לנו פורים של סורדו, שזה טוף ברזילאי כזה, פרקשן. סורי, זה בעיקר סנר. הדבר הזה גם, שנותן עוד איזשהו אוויר לסנר, שזה לא פום, פום, פאפ, אלא הוא נותן ססטיין, בלי שאני צריך לפתוח ריברב גדול על הסנר, ואני יכול להשאיר את הטופים מאוד מאוד פאנצ'ים, ואני מקבל את האורך מהדבר הזה שהוא, אתה בכלל לא שומע אותו במיקס. אבל יש לך איזשהו אוויר על הבקביט. יש לך שם איזשהו אוויר שאתה מרגיש, בעיקר מרגיש, לאו דווקא שומע. בפזמון, פה נגיד יש גם משהו נורא נורא יפה שקורה. סליחה, זה פה, בוא נראה איפה הסינטי הזה. הנה, יש פה דבר כזה נגיד. שנכנס בפזמון, שגם איזשהו סיקוונס לא עגול כזה קצת שבור, שמביא מושן. שאם אני סוגר אותו, הפזמון פשוט מפסיק לזוז. זה נורא מרגיש, זה נורא מרגיש הפטיימי כזה כבד, ועם הפרו וואן הזה. עכשיו שוב, מאיפה הגיעה המחשבה הזאת? אמרתי, אוקיי, אני אוהב את הקיים, אבל כשהתחלתי למקסס את השיר, לא באתי לתוספות הפקה בהתחלה, קודם כל יצרתי איזשהו מיקס, אמרתי, אני רוצה להביא תנועה שהיא לא תהיה מורגשת, אז בחרתי סינט בס יחסית נמוך, ועשיתי לו תנועה רפטטיבית עם גלייד מסוים, שאני לא מרגיש את זה, עוד פעם, אני נורא, שאני לא שומע את זה בכך, זאת אומרת, אני I'm a big fan of דברים שמשנים לך את התחושה, אבל שלא מסיתים את תשומת לב, כי בסופו של דבר, כשאנחנו מקשיבים לשיר, אנחנו צריכים לקבל שירה, אנחנו צריכים לקבל אסתטיקה כללית של פלייבק, סטייל מסוים, הרבה דברים שגורמים לתחושה מסוימת או לאמוציה מסוימת, מגיעים דווקא באזור יותר סבלימינל כזה ויותר בלמטה של הדברים ובאחורה של המיקס. אז ככה, יש לי שאלה מהצד השני דווקא, מהצד של האמן. כן. אם יש לך טיפים לגבי איך למצוא מפיק דווקא. כן. כאילו, מהצד ההפוך, למה לחפש, מה לשים לב, בוודאי. שיקולים של תקציב, כיוון, לא יודע, כאילו. כן, קודם כל, אני חושב ש, כמו שאמרתי בהתחלה, זה זוגיות, זה חיבור, זה לא חייב להיות crazy love at first sight, כן, לא צריך כל הזמן לחפש את האידיליה, אבל זה צריך להיות ברור שכששני אנשים מדברים ושותים קפה, אני תמיד הייתי אומר שמתקשרים אליי אומנים, לא משנה, גדול כקטן, זה הכל אצלי אותו דבר, הדבר הראשון זה היה, בוא לאולפן, בוא נשב לקפה. עזוב לעבוד, עזוב זה. כמובן, אם זה אומן שלא הכרתי בכלל, אז תשלח לי סקיצות כדי, בוא נשמע. אבל, בוא נראה את החיבור, בוא נראה את האנרגיה. ואפילו, הרבה פעמים זה היה, בוא נעשה רגע איזה סקיצה, ונרגיש, שוב, כמו שאמרתי לך, כשאתה מנגן לי שיר על גיטר או על פסנתר, איזה ביט אני מביא לך על זה? מה אני בוחר? כי הרי היום, כמו שאמרנו, אנחנו לא שאנחנו צריכים ללכת עכשיו לאולפן עם קונסולת ניב מטורפת בשביל לייצר משהו בסיסי. בסוף, אתה רוצה להקליט טופים, אתה הולך, אבל אנחנו יכולים לשבת עכשיו אתה ואני עם הכרטיס קול הזה, ועם גיטרה ועם פי-אל ועם הארדיסק הזה שיש עליו סמפלים, ולהתחיל לעבוד. ואתה יכול להשמיע לי שיר ואני אגיד לך, אני שומע את זה לייב מוטאון 60's, או אני יכול להתחיל לתכנת לך דברים, או לא משנה מה. אז צריך קודם כל להרגיש שיש איזשהו חיבור והתאמה, או גם אם באו לך בזווית של משהו שהכי לא ציפית לו, שזה intriguing, שזה מעניין אותך, שאתה לא מרגיש שאתה צריך בהכרח להסביר את עצמך יותר מדי, או לפעמים אם מרגישים שיש הרבה חיכוכים בהתחלה, לפעמים זה עניינים של אגו, אז אני תמיד אומר כאילו, אם זה לא מרגיש לי כגיים על ההתחלה, אז בטח משהו שם לא מדויק. וזה גם בסדר לנסות כל מיני דברים. זה משהו שהרבה פעמים נמנעים ממנו, אבל זה בסדר ללכת לשלושה, ארבעה מפיקים ולעשות סקיצות. ואם אנשים רוצים כסף, זה עניין אחר, אבל אתה תמיד יכול להגיד, אני שואף לעשות עכשיו שלושה סינגלים, אבל בוא רגע נעשה טסט של סקיצה על אחד, ואם כן, אני הולך איתך עכשיו, נגיד שלושה שירים. כי הרבה פעמים כסף זה באמת עניין, וגם עניין שעדיף לדבר עליו ולהוריד אותו מהשולחן, על הוואן, לא לעשות מזה איזשהו פיל בחדר. כאילו, מה אפשר לעשות? אתה סבבה אם לעשות סקיצה בחינם? אתה לא סבבה? אוקיי, כמה היית רוצה על יום של סקיצה? לפעמים זה שווה לשים 500, 600, 700, 800 שקל,
בשביל, אם זה מישהו שאתה מאמין בו ורוצה לבוא איתו, בשביל שזה יהיה בסבבה, ויש כל מיני דרכים עניות גם לפתור את הדברים האלה, ולבוא ולהגיד, בוא נעשה את זה כחלק מתשלום על סינגל, בוא נגלום את זה בתוך הדבר. זאת אומרת, אבל להוציא כל awkwardness מהדבר, ולוודא שהתקשורת היא פשוט שקופה. זה הדבר לדעתי הכי חשוב, בין אומן למפיק. כמובן, אחרי חיבור מוזיקלי. היי. היי. יש לי שאלה. אני לא מתחום המוזיקה או משהו כזה, אני מאוד אוהבת לכתוב, אוהבת לשיר, אבל זהו. אוקיי. לא מתחום של הפקות. מאוד מעניין אותי. הגעתי לכאן בגלל שאני מאוד אוהבת את העבודה שלך. תודה רבה. וגם כי אני מעריצה מאוד גדולה של נינט. ורציתי לשאול, איזה שיר הכי התחברת לעבוד, כאילו לעבוד עם נינט עליו? וואו, זו שאלה קשה. כן, זו שאלה קשה. שאלה קשה, יש המון שירים שמאוד נהנתי לעבוד עליהם. אני חושב, אני אלך ממש לאיזשהו על גבול הבי-סייד, אבל קודם כל הוצאנו לא מזמן שיר מתוך פרויקט של שירים שנכתבו בשואה שהלחינו אותם, שנקרא לא על יגון תשורר, שזה שיר שעשינו בצורה נורא נורא מיוחדת, אני יכול להשמיע אותו אחר כך אם יהיה זמן, לא יודע אם יהיה, אבל שעשינו אותו אצלי באולפן, רק שנינו, והיא נגנה את כל הגיטרות, וזה פשוט קרה שם משהו אינטימי נורא נורא מיוחד, וזה גם פרויקט נורא נורא יפה של, באמת שאתה מלחין טקסטים שמגיעים עם סיפור מסוים, יש לזה קסם. וגם יש שיר בתקליט כל החיות ידעו, שזה השיר ש... לא, אני לא חושב שזה, הוא או סוגר או אחד לפני אחרון, שנקרא אתמול בלילה, שהוא שיר שקלטנו אותו, את רובו בלייב שאני תופפתי, והיא נגנה ושרה, ועידן ניגן איתנו בס ופסנתר, ועשינו שם האמת, זה גם שיר מדהים שאני מטורף עליו, וזה גם שיר שיחד עם דניאל אנגליסטר, טכנאי שעבה איתנו באותה תקופה, הצלחנו להביא שם איזשהו סאונד טופים נורא נורא חם ומיוחד, של כאילו איזשהו נוימן כזה שיושב לך מעל הסט, ואתה פשוט צריך לנגן נורא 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 עדין, איזה שיר שמנוגן עם מברשות כולו. לא יודע, היה שם איזשהו מג'יק בחדר שקרה, ואני חושב שאפילו נשארה שם השירה שלה מהגייד, שהייתה בחדר כשאני ניגנתי, על 414 כזה הכי פשוט, עם מין גובו מפריד כזה, ולא יודע, זה דברים, שירים עם סיפורים כאלה, שאתה כזה זוכר אותם, זוכר שהם הוקלטו, זוכר שהם קרו, שנורא מרגש. לגבי הסקיצות, איפה הלימיט שלך בסקיצה? שאלה מעולה, דיברנו על זה גם קודם. שוב, 2019 עבר המון זמן מאז שאנשים התחילו לעבוד על פרוטולס ולוג'יק וקיובייס וכו. אני, קודם כל, כרגע אני כבר כמעט 3 שנים חי בעיר שאין לי דרך אחרת להגיד את זה, חוץ מזה שאין סקיצות. הכל זה כל הזמן ready to go. וזה משהו מאוד מאתגר, אבל מצד שני גם מאוד מלמד. שאתה שולח דמו עכשיו, שאתה עובד עם כותב שירים, או עם, לא משנה מה הסיטואציה, אתה עושה משהו שאתה לוחץ עליו פליי, והוא כבר מצלצל. צריך לזכור, לאן הסקיצות האלה הרי הולכות, אוקיי? יש לך או אופציה שאתה עובד עם האמן, ואתה צריך שהאמן יהיה מבסוט, שזה סבבה, או שאתה עובד נגיד עם איזושהי אוטוריטה, בין אם זה חברת תקליטים או מנהל, או שאתה מנסה לקבל איזשהו גיג כמפיק, ואתה צריך לשכנע שהגרסה שלך היא גרסה טובה ביותר, לא משנה, תלוי באיזה שוק אתה עובד. עדיין, ברוב המקרים, אתה תשלח את ה-MP3 במייל, מישהו יוציא את האייפון ולחץ עליו פליי. וזה, והעובדה שככה היום רוב האנשים מקשיבים, או לפחות, אם מישהו קיבל עכשיו את השיר, לא תמיד יהיה לו אוזניות עליו, או הוא ירצה לחכות שהוא יהיה באוטו לשמוע, או בבית שלו, או לא משנה, וואי, איזה מדהים, שלחת את הסקיצה, אני לוחץ פליי. זה חייב לצלצל טירוף, כאילו. עכשיו, זה לא אומר שכל סקיצה שאתה עושה צריכה להיות פיינליזד, אבל זה אומר שיש לך היום את הכלים, עם, לא יודע, איזה סופטוור אתה עובד, אבל לא משנה, יש לך את הכלים לגרום לדברים להישמע יחסית שלמים, בלא הרבה עבודה, ויש לזה קשר ישיר לפרוסס שאתה עושה על המיקסבס שלך, לאיך אתה, לכמה אתה שם לב לשירות ולעריכות שלך, ולפעמים אני תמיד אומר, קודם כל, חכה עם לשלוח, קודם כל שלח לעצמך. כאילו זה באמת סיפור מספר אחד שלי, זה כאילו,
תמיד מי שמקבל ממני שיר, לא משנה אם זה מיקס, אם זה דמו, אם זה לינק למאסטר, קודם כל הוא יראה פורוורד מעצמי. אני הבן אדם הראשון שמקבל את הדבר הזה, ואני בדרך כלל שומע את זה דרך האייפון, ודרך האוטו, ודרך ה-whatever, וכשאני מרגיש שזה זה, בחיים, כאילו מה זה בחיים? זה היה ככה בעבר וככה למדתי כמובן, אבל אין מצב שאני יושב עם האומן עכשיו ועושה באונס באולפן ושולח לו את זה, בחיים. קודם כל אני שומע את זה ראשון, ואז. אבל אני, אתה יודע, זה תלוי בז'אנר, זה תלוי במיליון דברים, אבל בעיקרון, אני לוחץ פליי על שיר שיצא מהמחשב שלי, לא משנה אם עוד פעם מוסקיצה או מיקס, ואני לא רוצה שיהיו לי תירוצים. אם כולם יודעים שזה דמו, אוקיי? אז אני מציין כל התנחה שכל מי שאני עובד איתו, מבין מה זה אומר, אבל אני לא משאיר למקום לספקות. השיר צריך לעבוד מנקודה A לנקודה B, עם כל מה שעובר בדרך. ואיפה הנקודה שאם לצורך העניין מגיע אליי אומן, ואומר לי, אוקיי, בא לי לעשות איתך סקיצה ולא הפקה מלאה, לראות לאיפה השיר הולך. אז כמה כלים, כמה זמן. פשוט מאוד. שיר, כל שיר, לא משנה באיזה ז'אנר. יש לו שלושה אלמנטים בסיסיים שאומרים אם אתה והאומן על אותו גל. סולם, טמפו, ונקרא לזה או ביט מקצב, או לחלופין, אם זה שיר שהוא אקוסטי, אז זה המצלול ההרמוני שמלווה אותו. אז אם אנחנו עכשיו בבלדה, אז האם אתה בוחר לעשות גיטרה אקוסטית בסנטר צ'לו, או האם אתה בוחר לעשות סאונדים מזויים וגיטרה חשמלית עם ריברב, לצורך העניין. ואם זה שיר עם מקצב, אז האם זה טופים אורגניים, האם זה מתוכנת, האם זה half time, האם זה double time, אבל once, וסליחה, כמובן מבנה, first and foremost, אבל אם אומן הגיע אליך, ואת הדברים האלה, בגדול, אתה אמור להביא בסשן, בתכלס. אם זה העבודה שלך וזה מה שאתה עושה for living, אתה מביא את זה בסשן. אז אני, הפרוסס שלי הוא כמעט תמיד identical, אלא אם כן אני כותב עם האומן את השיר בחדר, הוא מגיע, מוציא את הגיטרה, אם הוא שלח את זה לפני או לא, תלוי בזה, מקליטים איזשהו גייד מאוד מאוד בסיסי של גיטרה או פסנתר, ואז קודם כל, אם יש לי מקומות בטקסט שהם בעייתיים, מיד אני מסמן אותם, אומר אותם, או מלודיות שלא מתאימות בעיניי, או אקורד שאפשר לשנות. קודם כל, להגיע למצב שיש שירה וגיטרה, או שירה ופסנתר, ממש ממש ברורים, שהמבנה הוא נכון, הרבה פעמים לא ימצא חן בעיניי הסיפרט, או אני חושב שצריך פזמון כפול, או שאני רוצה להוסיף אינטרו, אוטרו, או קטע אינסטרומנטלי. קודם כל, להעמיד את זה, ואחר כך אנחנו מרגישים שהסולם נכון, והטמפו נכון. טמפו זה דבר שאני מוצא בשלב יחסית מוקדם. יכול להיות שהוא ישתנה אחר כך, אבל basically, ברמה הבסיסית. ואז זה פשוט להדגים את המינימום שאני יכול, ספציפי לשאלה שאתה מדבר, המינימום שאני יכול לתת בשביל לתת לאמן את התחושה של האם אנחנו ממשיכים מעלה או לא ממשיכים מעלה. זאת אומרת, הנה הביט שאני שומע, אני שומע גיטרות בסטייל הזה, אני כמובן גם הרבה פעמים אגיד במילים, פה אני חושב שיכנסו לנו תכנותים כאלה, או ארפג'ייטורים, או לא משנה מה, וזה באמת לשאלה של בתחילת הדרך מגיעים אליך מיליון אנשים ואין כסף וכן עובדים ולא עובדים, ואני מניח שאתה מגיע מהמקום הזה, אז להביא משהו בסיסי שבאמת משכנע ומרגיש טוב. מעולה, תודה. רציתי לשאול על היצירה שלך באלבום שרצית עכשיו. כן. נגיד בסינגל, The Creek. כן. זה התחיל כאילו מ... סמפלים שהיו לך ו... הגריק זה סיפור מעולה, אני מקווה שאנחנו נשמע חתיכה, אבל בעיקרון, כל הפרויקט הזה היה לו חוק אחד שאני באמת מגיע בלי חוקים. אני לא באתי לכתוב שירים, ידעתי שיש לי קופסה של קסטות וממנה אני עובד. הרעיון שלי המקורי היה לקחת מכל קסטה לעשות שיר, וחשבתי שזה ייקח אותי לכיוון של ביטים של היפ-הופ, מוזיקה שחורה, whatever, אבל פתאום יצא שיר אחד שהוא שיר, שיר אחד שהוא קטע אינסטרומנטלי, וגריק הוא אחד מאלה. מה שקרה בגריק זה כמו כל שיר שהתחיל, שמתי את הקסטה, ובמקרה שלפתי קסטה של מוזיקה היוונית, ומשם השם גם. ואני אנסה בכל זאת בזריזות לפתוח לך את זה, כי זה באמת נורא מעניין. הנה, זה גם הסטם, אם זה יעלה מהר. ובאמת שפכתי, לקחתי חתיכות מהטרקים המלאים של המוזיקה היוונית, ושפכתי אותם לתוך סמפלר, והתחלתי לנגן על הסמפלר, פשוט פרסתי את זה על מקלדת, יש לי פלאגין של טל, שזה מדמה כל סמפלר הכי רגיל, והיה לי איזשהו ביט בסיסי שעשיתי, שהיה בכלל ביט של
מין אפרוביט כזה מאוד מאוד איתי, ובסוף, כל השיר עמד, הקומפוזישן היה מלא מההתחלה עד הסוף, ופשוט, יום לפני המיקס, החלפתי את הטופים לכל השיר, והשיר עמד ממש קומפלט כמו שהוא, ופשוט, ופתאום הכנסתי לזה את כל הקיטים של ההיפ-הופ וההיטו-הייטים, אבל הסמפלים האלה שאתה שומע, זה ספציפית מסומפל מאיזה תקליט, R&B, אבל כל הקסטות זה אלה. בואו נראה אם יש לי פה את המקור. זה כבר סשנים, זה סשנים מצומצמים, אבל בגדול אני רוצה להאמין שאולי אם אני אפתח פה איזשהו סמפל. לא, זה גם לא. זה מה שנשאר ממנו. בכל אופן, אני לא מוצא את זה עכשיו, אבל בקיצר זה היה מין ביט הפטיים כזה, ואז באיזשהו שלב זה קיבל היטו-הייטים וטראפים וקיטים, ומזה זה נהיה, וזה פשוט נוצר, כל התקליט הזה הוא נוצר פארט אחרי פארט אחרי פארט, והרבה פעמים, באמת הכל פה בהשראת סימפולים, גם אם זה לא מהקסטה, אז זה מסמפל בנקס שאספתי או מתקליטים. הפארט הזה זה הכל סימפולים של לד זפלין. זה... מי שמזהה את הטופים של בונה מ... בונזוס שפל, לא זוכר את השם של הטרק. ואז על זה זה מתווסף. או, הנה. זה היה הביט של כל השיר. ושנייה לפני שפשוט זרקתי את השיר הזה לפח מהדיכאון שזה לא עובד, אז אמרתי, רגע, מה קורה אם זה נהיה פום, צ'ט, צ'ט, פום, וזה פשוט פתח את השיר, ובסוף גם העליתי אותו. אני חושב שהעליתי אותו איזה 3-4 BPM, כי השיר עבר הרבה תהליכים עד שהוא הגיע למשהו היה, וזה גם, אפרופו שיעור, אני בן אדם של אינטואיציה מאוד, אם משהו לא עובד לי מיד, יש לי נטייה לשחרר אותו ולעבור הלאה, והשיר הזה, אני לא יודע למה, במקרה מאוד מאוד חריג, ידעתי שיש בו משהו שהוא מיוחד עבורי, שאני לא רוצה לוותר עליו, ובמשהו שהוא מאוד לא אופייני לי, שבי דווי לקחתי איתי לדרך מאוד, אמרתי, מה קורה אם אני פשוט מחליף את הטופים? מה קורה אם אני פשוט מעלה טמפו? לא ויתרתי לשיר. בדרך כלל אני לא אוהב להילחם. אם משהו לא מתחבר, בטח אם זה שלי, אז כאילו. אבל לא ויתרתי לשיר, ואני מאוד שמח. אני מאוד אוהב את מה שיצא. ועוד משהו? כן. הסולו שיש שם? כן. זה כזה אלתור של הרגע, או ש... הגיטרה? משהו מחושב. אני רוצה להגיד לך, ואני חושב שאני לא טועה, שזה one take. אני חושב שזה ממש כאילו הדבר, בוא נראה, הנה, בוא נפתח את ה... זה הרית'ם גיטר, הסולו, בוא נסתכל. לדעתי, אם אני זוכר נכון, זה פשוט טייק אחד מאולתר לחלוטין. כן, לגמרי, זה הסולו. מה שעשיתי זה קודם כל יצרתי את הפאץ' הזה, גיטרה די הכי ג'ייף, אלוהים ישמור סטראט שלא החלפתי לה מיתרים 4,000 שנה כאילו, קטע מביך, שכאילו אני לא אמור להגיד. ואז מה שעשיתי זה קודם כל, וזה הרבה פעמים אני עושה אם אני מקליט משהו די, כי בטח חשבתי שזה יהיה גייד או משהו שאני לא אשתמש בו, אבל זה בחיים לא קורה, אלה תמיד נשארים. אז קודם כל אני יוצר לעצמי את הפאץ' ברמה של כאילו עכשיו אני בסטודיו פול און עם כל המכשירים שיש לי בעולם, ואני מקליט את טייק חי, כי היום הפלאגינים ספציפית, סאונד טויז ועוד הרבה דברים, זה ברמה כל כך גבוהה, הנה אפילו שמרתי גם את הפרינס, פרינס ג'וזי הזכיר לי, אז הייתי אינספיירד בסאונד של פרינס, ושמעתי את הפרינס הזה כי נורא אהבתי אותו, אבל כל הפלאגינים היום ברמה כל כך גבוהה ומדויקת, שאם אתה יש לך צ'יין טוב, אז כמובן הלכתי לפראמפ נורא נורא טוב ולוואטאבר, אבל אתה יכול to create vibe immediately, כאילו אתה לא צריך עכשיו להקליט משהו יבש ויגיד, אחר כך אני אשים לב, אתה מחבר, יש לך משהו שאתה מרגיש אליו, יאללה, tweak it in, שים delay, שים overdrive, שים reverb, שים compressor, וצא לדרך, כי זה, אם לא היה לי את הסאונד הזה, בחיים לא הייתי מביא את הנגינה הזאת של הסטרט במצב ביניים, וכי זה לא משהו שאני עושה הרבה, מי שמכיר אותי, זה ממש לא אופייני לי הדבר הזה, אבל... זה לייב טייק. כן, החיתוכים היחידים שיש פה זה כי הרמתי טמפו אחרי שכל הדבר הזה הוקלט, אבל it's pretty much live.
תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה.